שלום חברים, היום אנחנו נכין סיכת טווס מלכותי חמוד. אפשר להשתמש באיזה צבעים שרוצים. אני למשל השתמשתי באחד כתום, אחד כחול. לא חייב להשתמש בצבעים כמו בסרטון, אפשר איך שאתם רוצים. אז ניגש למלאכה. אז מה שאנחנו צריכים זה שלוש צבעים שונים של סרטים בארוחב שלהם, משהו כמו זה או כזה, שלא יהיה יותר מדי, וטול, מספריים, סיכה, חוט ומחט ונייר דבק. מה שאנחנו צריכים, דבר ראשון, לזנב, זה 6 חתיכות של 3 אינץ' מצבע 1, 2.5 אינץ' מצבע 2, גם 6 יחידות, 6 יחידות של 2 אינץ' מצבע 3, וחתיכה מהצבע 3, חתיכה קטנה וחוט ומחט. אז מה שאנחנו צריכים לעשות, דבר ראשון, זה לחבר בין 3 החתיכות השונות בצורה כזאת, אוקיי, ולקפל אותם ככה לחצי. אוקיי, עכשיו מה שאנחנו צריכים לעשות זה להעביר את ששת הנוצות לחוט. לא לדאוג, גם אם זה יתפרק הם לא ילכו לשום מקום. אוקיי, נחבר את זה לקצה, לא יותר מדי חזק, כי אנחנו נעשה חזק זה יישאר בצורה כזאת ולא ישתחרר. נעשה את זה קצת יותר משוחרר, אוקיי, בצורה כזאת שאנחנו אוהבים. עכשיו, בשביל שזה לא יברח לנו כשאנחנו נוציא את החוט, אנחנו נחזק את זה טיפה בצורה כזאת. אוקיי, וצד שני. צד שני. אוקיי, וצד. עכשיו אנחנו נקשור את זה. עכשיו, בעזרת החתיכה הזאת, אנחנו, מה שאנחנו נעשה, נשים את זה פה בצורה כזאת, נדביק אותה כדי שזה יעשה לנו את זה יותר יותר בביטחון, שזה לא ישתחרר. גם הבסיס שלו יהיה לנו טוב בלהדביק אותו על הסיכה. אחרי שהדבקנו, זה נראה בצורה כזאת. יש לנו זנב מוכן. זה נשים בצד. יש לנו
3 חתיכות בצבע כחול מהצבע השלישי, 2 באורך של 3 אינץ' ו-1 באורך של 4 אינץ'. מה שאנחנו צריכים לעשות זה בעצם לייצר עיגולים, אוקיי? שיראה בדיוק כמו פה, הכנפיים התלת ממדי של הטווס. מה שאנחנו נעשה, אנחנו ניקח דבק, נשים בקצה ונעגל את זה ונדביק. קצת דבק. אוקיי, אחרי שיצרנו שני עיגולים באותו גודל ואחד גדול, מה שאנחנו עושים, אנחנו מחברים בין העיגולים את העיגולים הקטנים בצדדים שבצדיו של העיגול הגדול, בצורה כזאת. מה שאנחנו נעשה, אנחנו ניקח את העיגול הגדול ונדביק כאן למטה בצד של החיבור. יש לנו גוף מוכן. לצוואר אנחנו לקחנו מהצבע הראשון 3 אינץ', אנחנו נדביק אותו בשתי נקודות מהתחתית של הגוף ואז לאמצע של הגוף. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נדביק פה קצת דבק. נדביק. דבר שני, אנחנו נדביק את זה פה בצורה כזאת. בעדינות ובזהירות ושלא להיחבות. שלב הבא זה שלב המקור. לקחתי חתיכה בצבע כתום בצורה משולש כזה למקור. את הראש אנחנו נקפל אותו בצורה כזאתי, אוקיי? וכשאנחנו נדביק אנחנו נשים את הקצה של המקור כאן ונסגור את זה, את הראש, בצורה כזאת. עכשיו פה אפשר להוסיף עין. עכשיו מה שנשאר לנו לעשות זה לקחת סיכה שכבר שמתי עליה את הצבע השלישי מוכן כבר על הסיכה בצורה כזאת. השיניים שלו, אני השארתי אותם חשופות כדי שהם יוכלו להתאפס טוב בשיער. אנחנו לוקחים את הזנב ומחברים אותו בצורה כזאת באמצע. אז אנחנו נוסיף פה קצת דבק ונחבר את הזנב. נדביק בקצה של הסיכה עוד קצת דבק לגוף של הטווס. השלב האחרון זה להוסיף את הטול מאחורי הזנב. מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים טול, מקפלים אותו בצורה שיהיה כזאתי, שהקצוות הסגורים הם בצדדים, ואנחנו נקפל אותו בצורה כזאתי כמו של פפיון ונקשור אותו בעזרת חוט באמצע. עכשיו אנחנו ניקח מספריים ונחתוך את הקצוות שיהיה פתוח. עכשיו מה שאנחנו עושים זה פותחים את
אנחנו מחברים את הטול בצורה כזאת מכאן, וזה דבק חם. אנחנו עושים פה דבק חם. ונחבר את הטול. את הטול אנחנו קצת פותחים. אז זהו חברים, סיימנו להיום להכין את הטווס המלכותי. זה נראה מקסים על השיער של הילדה, ואפשר אפילו להוסיף את שניהם יחד. עשו לי לייק לסרטון ושתפו אותו עם אחרים. והכי חשוב, לא לשכוח להירשם לערוץ שלי. נתראה בסרטון הבא. ביי!